שם הוא קבע 1-0 בדקה 37. פנדל אחד כבר הוחמץ במשחק הזה. סטנק בשער, אקנבי בוא את נימה, 1-1 בפלזן. שריף טירספול חוזרת לחיים. רגע, כן, יש גול, רגע נדמה, עם צעקות הקהל. הנה שוב רשיד אקנבי מדייק ומחזיר את שריף, מגיע לשער הזה. הייתה טובה יותר במחצית הראשונה, שלטה בכדור, הבעיה שלה שלא הגיעה להזדמנויות. והכל פתוח, עוד שער אחד ויש לנו פוטנציאל להערכה במשחק הזה. אין שערי חוץ, זה הדבר המשמעותי. בין 23